אילן נכין, אנחנו נקריא. בבקשה. פאפה אהוב שלנו, אין הזדמנות טובה מזו אבא יקר, לאחל ולפרגן לך ביום הולדתך ה-70. ראה, לפניך נמצאים האנשים הקרובים אליך, שואבים, מוקירים ומכבדים אותך. בפרקי אבות כתוב, בין 30 לכוח, בין 40 לבינה, בין 50 לעצה, ובין 60 לזקנה, ובין 70 לשיבה. גיל 70, אבא, זו חתיכת חיים. במקרה שלך, עוד איזה חיים. בשנים האחרונות למדת לך כל כך הרבה, גיליתי אבא מיוחד, נדיר, רגיש. כשהחיים לא הראו לו פנים בצעירותו, אך עם נחישות אין קץ התמדה, ראויה להערצה, השקעה אינסופית, עיקשות ובעיקר הרצון העז להצליח, הם אלה שהפכו אותך ואותנו למי שאנו היום, לאנשים ערכיים, מוסריים, יוצרים, הורים נהדרים לנכדיך, וזאת בזכות היותך הדגם לחיקוי לחיים של כולנו. כמובן, כל זאת לא היה יכול להתקיים ללא התמיכה, הצעידה יד ביד והראייה הנכונה של המטרה המשותפת שלך ושל אמא שלנו בהקמת הבית ומשפחה לתפארת. אמא, עד שהובלת יחד עם אבא את פרויקט החיים המושלם הזה, ראויה להערכה מיוחדת. המסירות הנקראת שלך, הקשיים בתחילת הדרך ובהמשכה, הנחישות העקבית כזו, כל אלה אפשרו לכם כל אחד בדרכו ויחד לצעוד למען מטרה נעלה זו. כמעט 50 שנה אתם יחד, חיי דור. היום אנחנו ילדיכם עומדים כאן לפניכם, גאים, מתרגשים מאוד ואומרים לכם תודה. תודה. רגע, סמדי, יגידו מה זה תמונה ביחד איתו כולם. שיבוא כולם מצטלם. רגע, שרון, חכה רגע.